אכפת לך? מה את רוצה? זה בסדר. שירגיש מה שהוא רוצה, שיחשוב מה שהוא רוצה, גם אם זה נכון וגם אם זה לא נכון, זה פשוט מעצבן אותי. זה מעצבן אותי, כי כל אחד צריך להגיע לחדר אח ולתת שני שמות. נכון. אין מה לעשות. נכון. כי יש אנשים שאני מתחברת אליהם יותר ויש אנשים שאני מתחברת אליהם פחות. ואני לא חושבת שאני צריכה להתנצל על משהו, גם אם זה הוא וגם אם זה לא הוא. אז לבוא ולעשות לי את הפרצופים האלו, הוא, לא, בסדר, אתה לא. למרות שאתמול חשבתי שאתה כן עשית לי קצת פרצופים, אבל היום ראיתי שלא. כן, כי ראיתי שהוא יושב מולך ומתחיל... סליחה, קודם כל אם את יודעת את מה שאת יודעת, אז בטח את יודעת שאני גם לא מאמין לזה. ואם זה כן או לא, זה לא עניין שלי. נכון. אז לא, מה את רוצה? לא הבנתי. הוא מעצבן אותי, הוא כאילו מנסה לסכסך, ככה אני מרגישה. הוא לא יכול לסכסך, למה? את מרגישה איזה משהו מהצד שלי? מה, אני תרחק? לא, פשוט אתמול אתה אמרת, מי שמעמיד את מוטי זה כאילו מעמידים גם אותי. עכשיו, זה לא משנה אם זה נכון או לא. אבל אני לא נכנס לזה, מה, אני דיברתי איתך על זה? לא. נו, זכותו להגיד מה שהוא רוצה, מה? הוא אומר את מה שהוא מרגיש. אני לא נכנס לזה אם הוא טועה או אבל הילדותיות הזאת, כאילו הוא לא נכנס לחדר האח הגדול ושם שני שמות. שיר. אתה יודע, זה כאילו, זה הורג אותי הדברים האלו. שיר, את צריכה להיכנס לזה בכלל. מה שקורה בחדר האח הגדול נשאר בחדר האח הגדול, מה את מתייחסת? מה יש לך? מה, אני עשיתי לך איזה פרצוף? אני התרחקתי ממך? אני אומר, מה? בסדר, יכול להיות שזה בראש שלי, כי אני רואה שהוא לא מפסיק פשוט. אתמול אמר לי את זה. הוא הסתכל עליי כאילו אני רצחתי אותו. אתה יודע, המבטים שלו זה משהו מלחיץ. מה? גם אני לא. מה זה משנה? עוד פעם, לא, אנחנו לא נכנסים לזה, זה לא משנה אם כן או לא. אנחנו עכשיו משתפים אותך במה שאנחנו חשבנו, במה שאנחנו חושבים. אם זה כן או לא, זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלנו בכלל, אנחנו לא צריכים להיכנס לזה. אם זה לא משנה, אז שגם זה יהיה לא משנה. בדיוק. זה לא הקטע הזה, את לא מבינה, זה הקטע שכאילו... האנרגיה? הוא מסתכל עליי כאילו הוא רוצה לרצוח אותי, אוקיי? ככה. אתמול שמושיק אומר לו בוא תשב לעשן, הוא כאילו לא בא לשב, הוא לא בא לידי, וגם הוא לא בא ודיבר איתי. בוא תשאל, תברר. אסור לו לשאול, אסור לו לברר. אז למה הוא הולך ואומר לך כל מיני דברים? היא אומרת הוא בוא... הלך ואמר לי, תשמע, נראה לי ש... הוא יושב מולך ואומר לך, אתה תראה שאני צודק, אתה תראה. ולמה הוא אומר לי את זה? מחמם. רגע, ולמה הוא אומר לי את זה? אומר... כי אני לא מאמין לזה. עכשיו, אם זה כן נכון או לא נכון, זה נשאר אצלך, זה לא עניין שלי בכלל. מה, אני טועה? הלוואי שהייתי יכולה לפתוח ולהגיד אם זה נכון או לא נכון. כן, אבל זה לא עניין של אף אחד. מה שקורה בחדר האח נשאר בחדר האח. זה לא עניין של אף אחד. מה, למה את לוקחת ככה ללב כל דבר? מעצבן אותי. אין לך מה להתעצבן. שהביא לך משהו? מה יש לך להתעצבן? אז אני לא מתעצבנת. כואב לי נורא. די, מה? כאבים איומים. נו, מה אני אעשה? זה דברים... אני נראה לך שאני יכול לעשות לך פרצוף? פרצוף? אבל מה, את הרגשת ממני סוג של מרחק? אני אתמול הייתי בכלל בהלם מכל הרשימה. אני הייתי ראית מה קרה פה, אז בכלל הראש שלי נזרק למקום אחר. מה זה קשור אלייך בכלל? אתמול זה היה קטסטרופה. כן, אבל אני מדברת על כולם, כולם לוקחים את זה, כאילו, מה, כל יום ראשון שיגידו מועמדים להדחה נגיב ככה? זה נראה לי אבסורד, זה נראה לי דפוק. אבל זה מה שגורם לפיצוץ, כן, מה, ראית מה קרה אתמול, לא ראית מה קרה? תראה, אני יכולה לאהוב פה את כולם, ויהיו פה חברים שהם יותר טובים שלי, וחברים שהם פחות טובים שלי. וזה בסדר. וזה בסדר. נכון. יהיה מישהו שאני אדבר איתו פחות, ויהיה מישהו שאני אדבר איתו יותר. אני מסכים איתך, גם אני לא מתחבר לכולם. אז אני אעדיף להשאיר פה בבית את האנשים שאני מדברת איתם יותר, וכאילו, זה לא ש... אם שמתי מישהו, זה לא בגלל שיש לי משהו נגדו. זה פשוט כי אני לא מדברת איתו יותר מדי. זה הכל, זאת זכותי המלאה. וזה מעצבן אותי שכאילו אחרי שאומרים את רשימת המועמדים. אבל זה ככה, אז מה? דרך אגב, זה גם זכותך המלאה לא לאהוב מישהו. בדיוק, מה, אני אוהב את כל הדיירים, מה, אני מחובר לכולם? תרגישי בנוח עם זה.